אחת ולתמיד אני רוצה להסביר לכם מדוע אני אוהב את סדרת סוויץ' של חברת ניסקו. ובסרטון הזה אני אתמקד בשקעים ובמפסקים לקופסה עגולה 55, מהסיבה שזה יותר נפוץ בבתים קיימים ישנים ולא משופצים. בפן המקצועי כחשמלאי, אני אוהב את האביזרים של סוויץ' בגלל הנוחות והמגוון הרב שיש לסדרה הזו להציע לקופסה עגולה. אם הלקוח לא מעוניין להשקיע בשיפוץ למערכת החשמל, ברוב המקרים דגם סוויץ' ייתן ללקוח פתרון מקצועי ואיכותי. בפן האסתטי, ללקוח יש אפשרות בחירה אחת מהשתיים, מסגרת ריבועית או מסגרת מלבנית למראה יפה ויוקרתי. וכל השוס הוא שאתם לא חייבים להחליט מראש מה אהבתם יותר. המסגרות מתאימות שניהם באותה מידה לקופסה עגולה 55. בפן האישי, אצלי בבית, בכל מקום שלא חצבתי בקיר, השתמשתי במסגרת הריבועית לשקעים ולמפסיקים, אבל בסופו של דבר הכל זה עניין של טעם. אז תרשמו לי מה אתם אהבתם יותר.